מה שזה אומר הלכה למעשה, שזה שילוב בין עולם מאוד מאוד פרקטי לבין רוח. יש הרבה שיטות שהן מאוד רוחניות כאלו, מופשטות טיפה. יש שיטות מאוד מאוד פרקטיות. מה שמיוחד אצלנו, שאנחנו עושים ממש שילוב יפה בין רוח עומק לבין ממש פרקטיקות מסודרות, פרוטוקולים מסודרים. וזה נותן איזשהו גם עומק וגם יכולת להעביר אנשים תהליכים ובצורה מהירה. ומה זה אומר? בן אדם עכשיו שיש לו בעיה עם עצמו, או שהוא רוצה לטפל באנשים? מה ההבדל? אז בקורס שלנו מכשירים אנשים שרוצים לעזור לאנשים. זה יכול להיות אנשים שהם מורים, מנהלים, אנשי חינוך, רבנים, שבאים תמיד במגע עם אנשים, ורוצים לשפר את היכולת שלהם, את התקשורת שלהם, לקבל כלים, להבין את נפש האדם יותר לעומק. ואנחנו גם מלמדים שיטה מאוד מאוד מסודרת, איך להעביר אדם תהליך טיפולי, מההתחלה של הגדרת מטרה, להבין את המכשול, לנקות את המשקעים, ולהביא אותו לשינוי מעשי, פרקטי, התנהגותי.